זה להעלות את המודעות לתזונה בריאה. יש פה 15 הרצאות בנושא תזונה מאוד מגוונות וגם סדנאות בישול. אנשים באים לקבל ידע בעצם, איך לאכול יותר בריא, איך לחיות יותר בריא, איך לבשל יותר בריא וגם טעים. נתחיל במנה הראשונה שהיא שוסים צבעוניים. למעשה מה שנשמע פה בכנס אלה אותם דברים שהספרים שלנו עוסקים בהם, כלומר תזונה היא אחד האלמנטים העיקריים של הריפוי הטבעי והמניעה, הרפואה המונעת. קודם כל תזונה, זה לא סתם אומרים האוכל, אתה הוא מה שהאוכל שאתה אכלת. וזה כנס מדהים, זה פעם שלישית שאנחנו עושים אותו, ותסתכל בעצמך, תראה מה קורה פה. אני היום בת 62 בבריאה, זו התוצאה. תמרים מג'הולים, אני מאוד אוהבת תמרים מג'הולים, זה אחלה מתיקות. הכנס הוא כנס ייחודי, זה הכנס הראשון שקיים פה בארץ, שהוא בעצם עוסק בתזונה בריאה נטו. יש מגוון רחב של סדנאות והרצאות. השפים עומדים על הבמה, הם מציגים את האוכל, הם מראים מתכונים בריאים, ואנשים בעצם יושבים, מקבלים דף מתכונים, כמו לראות בטלוויזיה, אבל באולם 187 אנשים. עברתי טראומה בחיים מבחינת מחלה, וחזרתי להיות בריאה לגמרי, באוכל בריא, ואני פשוט התגברתי על הכל. אנשים מקבלים חוות דעת אחרת, והם למדים שניתן לפתור הרבה בעיות ולהקל על סבל של מחלות באמצעים טבעיים או באמצעים שקשורים לשינויים קלים ביותר באורחות החיים. מזונותינו בריאותנו. כמה שתאכל בריא יותר, תהיה בריא יותר לגיל מבוגר. יש פה יומן אוכל. מה שאנחנו מכניסים לפה זה בעצם זה הכי חשוב. הייתי בכל הכנסים מההתחלה, ואני גם אבוא שנה הבאה.